היום אנחנו חוגגים את יום האהבה 2019, יום המשפחה, זה גם אהבה, זה נכון, 2019, יום שבו האהבה צריכה לשרור אצל כל בני המשפחה. פעם קראו לזה יום האם, הפכו את זה ליום האהבה, כי בעצם אין יום אהב ויום המשפחה הוא בעצם היום שבו צריך לעשות דברים מהנים כל המשפחה, אפשר לנסוע לחו"ל, אפשר לנסוע לטייל בארץ, לקחת צימר וללכת למסעדה טובה שאף אחד לא יעבוד וכולם ייהנו. לצערי ביום המשפחה הזה יש לי גיבנת שקוראים לה ילדים שמזה כחמש שנים הפסיקו לדבר איתי מאז שאני התגרשתי מ... בת הזוג שלי דאז. Uh, הילדים האלה בעצם uh, עשייתם הם uh, הם פוסלים את הדיבר החמישי של עשרת uh, הדיברות שזה כבד את אביך ואת אמך ועל זה כידוע יש עונש מאלוהים שהוא עונש מיתה וחבל שכך. אמרתי להם מספר פעמים תהיו איתי בקשר אני מבקש סליחה אם פגעתי בכם, למרות שלא פגעתי, אבל הם לא רוצים להיות בקשר. אגב, כל אחד מהם קיבל דירה, מה שטייקונים אפילו לא נותנים בחייהם, אלא רק לאחר מותם, אין להם בעיה כלכלית, מי שיש לו דירה כבר לא משנה מה שהוא עובד ולא משנה איזה משכורת הוא מביא הביתה. והשפע הזה שהם קיבלו אתם רואים איזה תשובה קיבלתי. יתרה מכך, לאחרונה הם הצליחו להוציא עלי צו אפוטרופוס רכוש בבית דין לענייני משפחה בפתח תקווה ואני כמובן נלחם בנושא הזה ומביא את כל המסמכים הרפואיים התומכים. למעשה ה הדרישה הזאת לצו אפוטרופוס רכוש הייתה שאני מבזבז כספים לכאורה. ממילא הם לא יהיו בצבא שלי, כי הם יקבלו דירה ויש לרשותם גם אצל uh, האימא שלהם 600 אלף שקל.